בעוד כמה דקות אני אקרא בפניכם דברים שנכתבו על ידי רבי שלמה אבן ורגה. הדברים האלו מתארים את המצב במדינת ישראל היום. זה דברים מדהימים, מכיוון שהם נכתבו לפני למעלה מ-500 שנה, ואף על פי שהם נכתבו לפני כל כך הרבה זמן, יש פה מעין נבואה. יש פה מעין נבואה, והנבואה מתארת את המצב היום בארץ. זה מדהים. אבל אני רוצה לתת לכם רקע, איך הגעתי למילים האלה, איך מצאתי את המילים האלה של רבי שלמה אבן ורגה. זה דברים שרבי שלמה אבן ורגה אגר, הוא חי בימי גירוש ספרד. והוא כתב ספר, שם הספר זה שבט יהודה. המילים שאני אקרא בפניכם, הם דברים שמצאתי בספר שבט יהודה, שהקדוש ברוך הוא גלגל לפניי. איך הדברים באו לפניי? אז יש לי מנהג שערב שבת, אני כמובן רוצה לקרוא דברים על פרשת השבוע, בדקתי בניירות שלי, ומצאתי שעל פרשת השבוע מור אבא כתב מאמר. זה מאמר שלא קראתי ולא ידעתי עליו, זה מאמר שנכתב באוניברסיטת בר אילן, בדף השבועי, זה על פרשת שלח לך. אמרתי, הנה, איזה יפה, אני אקרא את הדברים של מור אבא. ובתוך המאמר מור אבא מצטט פסקה אחת של שבט יהודה, של רבי שלמה אבן ורגה, באותה פסקה מתארת מה קורה היום במדינת ישראל, פשוט מדהים, לא להאמין. רוצה לתת לכם את הרקע. אז פרשה שלך לך, יש פה דבר שמביך. הקדוש ברוך הוא ידע שאם משה רבנו שולח את המרגלים, שזה יהיה קטסטרופה. הקדוש ברוך הוא ידע שבעצם על ידי זה שהוא מסכים ונותן נשות למשה רבנו לשלוח את המרגלים, המרגלים ילכו, יראו, יחזרו, ידווחו לעם ישראל שארץ ישראל זה ארץ אוכלת יושביה, היא בנהי בעינינו כחרבים וכן היינו בעיניהם, והקדוש ברוך הוא ידע שזה יהיה התחילה של תשעה באב, יהיה בחייה לדורות. אם כך, מדוע הקדוש ברוך הוא נתן רשות למשה רבנו לעשות דבר שיוביל לקטסטרופה? אני כבר ברחתי. מדוע? ופה כתוב שלח לך, ואמרו חכמים מדעתך. אז למה? אדרבה, אם משה רבנו שואל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא צריך להגיד למשה רבנו, משה, אל תעז לעשות דבר זה. אבל הוא לא אומר לו, הוא לא אומר לו. זה, אתה רוצה לשלוח, תשלח. זה לא הגיוני. אז אני רוצה להסביר את הדברים. ככה. לתורה, לעם ישראל, ישנם שני ממדים. יש הממד התיאולוגי ויש הממד הפוליטי. הממד התיאולוגי, זה מה שאנחנו כולנו מכירים. זה המצוות שקשורות עם עבודת הבורא. למשל, האמנה באל אחד שברא את העולם ושמנהיג את העולם. זה רעיון חשוב, זה מצוות עשה להאמין בדברים אלו. למשל, שמירת שבת. למשל, לאכול רק מאכלים כשרים ולא לאכול דברים, בשר טמא, נבלות שקסים ולמסים וכדומה. כל המצוות האלו הן כלולות בממד התיאולוגי. איך האדם הפרטי יכול לעבוד את קונו ולהתחבר בדעתו עם הבנת בורא העולם. אבל יש עוד ממד. והממד השני, כבר לא יודעים על הממד הזאת, ויש סיבה, אני אולי אסביר. הממד השני זה הממד הפוליטי. הממד הפוליטי, זה אותם מצוות שקשורים לא עם היחיד, אלא עם האומה כאומה. למשל, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. יש לנו בתי דין. למשל, שש שנים תזרע שדיך, ושש שנים תזמור כרמך,
כן? ויש לנו שנה השמיטה, כלומר יש לנו מערכת כלכלית, איך הכלכלה היהודית אמורה להתנהל. אגב, זה מעניין שבמדינת ישראל אנשים מתמרמרים על הכלכלה, זו כלכלה קשה, יש כמה משפחות ששוטות בכלכלה, ואנשים, שאר אנשים הם באמת, זה קשה. אנשים מתמרמרים על זה. מה שמעניין, התורה נותנת לנו מערכת כלכלית ייחודית. זו מערכת כלכלית מדהימה, שבעצם פותרת את כל הבעיות האלה. אז זה לא קפיטליזם וזה לא סושליזם. בדי שזה לא סושליזם. יש אנשים שפשוט לא מבינים את המצוות השמיתם, זה לא סושליזם. זה גם לא קפיטליזם. בכל אופן, זה מצווה שקשורה עם הממד הפוליטי, כן? עכשיו, הנצרות היא הזניחה את הממד הפוליטי ואמרה, Give unto Caesar what is Caesar. תנו לה קיסר מה שלקיסר, אנחנו לא מעניין אותנו המלכות, לא נותנים את המלכות, מעניין אותנו עולם הבא, מעניין אותנו אותן מצוות שקשורות עם התיאולוגיה. בקצה השני יש האסלאם, האסלאם פחות מעניין אותה הנושא של תיאולוגיה, והם, יש להם את האומה אל אסלאם. האומה של האסלאם זה הממד הפוליטי, אז האסלאם מדגישה מאוד את הממד הפוליטי ולא את הממד התיאולוגי. עם ישראל, התורה, תורת אדוני תמימה משיבת נפש, זה שלמות. יש לנו גם את הפן התיאולוגי וגם את הפן הפוליטי. זה מקשה אחת. עכשיו, אדם שעושה עבירה בפן התיאולוגי, למשל הוא לא הניח תפילין, הוא חייב להניח תפילין, אז יש לו חוב עכשיו, הוא צריך לשלם את החוב, הוא צריך לחזור בתשובה, להגיד בידוי, הוא לא סתם יכול לעבור לסדר היום, הוא חייב לעשות משהו על זה, הוא יכול לחזור בתשובה, הוא יכול לחזור בתשובה ולתקן את מעשיו. עכשיו, במישור הפוליטי, בממד הפוליטי, גם כן ישנם עבירות. התורה נותנת לנו מערכת, שאותה מערכת היא לא פותרת ונותנת תשובה לכל בעיה ובעיה, כן? האומה והמנהיגים של האומה חייבים לחשוב בצורה ברורה ונכונה ולהנהיג את העם על פי איזושהי חוכמה ועל פי איזושהי שכל. וכשהם לא מתנהגים בצורה חכמה, אלא הם מגיעים להחלטות, נגיד, לא חכמות, אז יש לזה השלכות. וכתוצאה מאותם החלטות לא נכונות, העם יסבול. עכשיו, כשם שיש תשובה במישור הפרטי, אדם יכול לחזור בתשובה, מור אבא מדבר על הנושא של תשובה פוליטית, שהעם כאומה, האומה חייבת לחזור בתשובה מההחלטות המטופשות שהיא קיבלה. אתן לכם סתם דוגמה, כאילו זה דוגמה ידועה, אבל דוגמה מאוד נכונה. ורבי שלמה בן ברגה מעריך בזה, הוא אומר, שכשהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש את האומה בגלל העבירות הפוליטיות, הוא לא צריך לעשות שום דבר. זה החידוש. הוא לא צריך לעשות שום דבר. ההחלטה הפוליטית המטופשת היא בעצמה, היא בעצמה מובילה לשלשלת של תוצאות, שאותן תוצאות, התוצאות הן העונש. כלומר, העונש זה בא כתוצאה מהחלטה רעה, כן? נתתי לכם את הדוגמה של מירון, כשמתו אותם אנשים מסכנים, באמת, אנשים מסכנים שמתו במירון, הם לא מתו בגלל שהייתה פה איזה, לא יודע, מישהו לא עשה כוונה נכונה בלשם ייחוד. לא, הם מתו בגלל שאנחנו, יש לנו מנהיגים שעשו פשוט החלטה מטופשת, הכניסו לפה 100,000 איש למקום של 10,000 איש, אז ברור שכשעושים דברים לא נכונים, שיש תוצאות. אם אדם עכשיו הולך לרחוב, אומר, אני עומד באמצע הרחוב, והקדוש ברוך הוא ישמור עליי, כנראה שיכול להיות שתבוא איזה מכונית ושתדרוס אותו. עכשיו, אם המכונית דורסת את האדם, הוא יגיד, למה המכונית דרסה? אולי אני אבדוק את המזוזות בבית, כן, אני אבדוק את המזוזות בבית. לא! אתה התנהגת בצורה מטופשת, אתה עמדת ברחוב כשיש עכשיו תנועה, ובא אוטו ודרס אותך, זה הסיבה, זה סיבה טבעית.
רבי שלמה בן ברגע מדבר על הסיבה הטבעית, אבל הוא מדבר במישור הלאומי, כן? איך עם ישראל, כן? כשהקדוש ברוך הוא רוצה להעניש אותם, בגלל שיש לנו מנהיגות רעה, הוא לא צריך לעשות שום דבר, הוא פשוט נותן למנהיגות לעשות מה שהיא רוצה לעשות. הדוגמה הכי טובה, רומא, האימפריה של רומא, היא לא יכלה להיכנס לירושלים עיר הקודש. ירושלים הייתה עיר מבוסרת, עיר חזקה, כן? אנחנו היינו עם חכם, ידענו איך לנהל את עצמנו. הרומאים לא יכלו להיכנס לירושלים בימי בית שני. מה קרה בסוף? הייתה מלחמת אזרחים. מנהיגות רעה, כן? אנשים התחילו לריב עם ישראל, איש עם רעהו, סליחה, ובסוף באו אותם קיצוניים, משוגעים, כן? ושרפו את כל האוכל. הרומאים לא היו צריכים לעשות שום דבר. הקדוש ברוך הוא לא היה צריך לעשות שום דבר. אנחנו שרפנו את האוכל, אנשים מתו ברעב, הרומאים פשוט הסתכלו על השעון, עבר איזה יום, יומיים, לא יודע, חודשים, אנשים אין להם מה לאכול, בסדר, ניכנס לעיר, נכנסו לעיר, זהו. יש פה סיבה טבעית. מה הסיבה הטבעית? מנהיגות רעה, מנהיגות מושחתת, אנשים רעים שמנהיגים את העם, ויש לזה תוצאות, והקדוש ברוך הוא לא צריך עכשיו לבוא ולהגיד, הנה, אני עכשיו מעניש אותם. העונש זה המנהיגות. זה העונש. המנהיגות מביאה על עם ישראל את הצרות שבאות כתוצאה מהמנהיגות הרעה, כן? מההחלטות הרעות. מה קרה בפרשה שלך לך? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו דבר מאוד חשוב. אתה מנהיג. אתה חייב להגיע להחלטות נכונות. אני לא נותן לך תשובה על כל החלטה והחלטה. יש דברים שלפעמים אדם שואל באורים ותומים, מקבל תשובה של איזה מילה אחת או שתיים. אבל זה לא על כל דבר. לפעמים מנהיג צריך להתנהג בצורה חכמה. ומנהיג שמתנהג בצורה לא חכמה, יש לזה השלכות, ועל זה אי אפשר סתם לחזור בתשובה. אחרי שאתה הרסת את העם וגרמת לצרות צרה צרורה, זה לא קל סתם לחזור. כמובן צריכים לעשות תשובה, תשובה פוליטית, אבל יש לזה השלכות, ההשלכות שמה. זה לא סתם יכול עכשיו לעבור לסדר היום. יום אחד לא הנחתי תפילין, היום אני מנה תפילין, אמרתי בידוי, הצטערתי, התחרתי על חטא, ממש, ואני חזרתי בתשובה, זהו. אבל בעבירה פוליטית, כשיש מנהיג רע, זהו, הוא גרם, הוא גרם לירושלים להחרב. מה יעשה? אני חזרתי בתשובה, אבל אתה עכשיו החרבת את העיר, אתה גרמת לירושלים, אנשים מתו ברעב בגללך. אז זה לא סתם לחזור בתשובה, כלומר, במישור הפוליטי, אני מדבר על המישור הפוליטי, כמובן שצריכים לחזור בתשובה, ולא לחזור על אותו עוון, על אותה עבירה, ברור, אבל הרע שנגרם כתוצאה מהמנהיגות הרע שמה, וזה לא סתם יעזוב, הרע שמה, זה נגרם. זה מה שקרה בפרשת השבוע. אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, שלח לך, אתה מנהיג, תגיע להחלטה, תחשוב על זה. אז משה רבנו עשה טעות, גם בי התענת השם, בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שמה. זה מפורש בתורה. הקדוש ברוך הוא כעס על משה רבנו. הוא אומר, אתה לא נכנס לארץ ישראל, בגלל שאתה הגעת להחלטה לא נכונה. למה הגעת להחלטה לא נכונה? למה נתת לאותם אנשים להיכנס לארץ ישראל? אתה עכשיו שולט בכל, ופתאום אתה נותן לאנשים האלה להיכנס ולחוזרים, וכל אחד מפטפט ומדבר ואומר מה שרוצה לעשות. זה טעות, באמת טעות אסטרטגית חמורה מצד משה רבנו. אז זה שלח לך. כל אופן, מור אבא מעריך במאמר, עכשיו אני רוצה לקרוא בפניכם. אוקיי. כידוע, זה לא סוד מה שקורה במדינת ישראל. אני חייב להגיד שאני לא צריך להגיד נגיד את דעתי על ביבי נתניהו. בוחר בו, לא בוחר בו, אולי כן, אולי לא. זה לא העניין, זה לא הנקודה. אני חושב שביבי נתניהו הוא ברור לחלוטין שהוא משכמו ומעלה גבוה מכל העם. אין אפילו שאלה על זאת אינטלקטואלית. זה, זה, זה שאר האנשים הם גמדים על ידו, זה עובדה. כלומר, זה לא עניין שאני אוהב אותו, לא אוהב אותו. אינטלקטואלית, אין כמו ביבי נתניהו. אין אדם שיכול לדבר כמו שהוא מדבר, שיכול להניק כמו שהוא מנהיג, ושעשה כל מיני דברים עם שאר מדינות ערב. בסדר, אבל שוב פעם, אני לא אמרתי שאני בחרתי בו,
ואני גם לא חסיד, אני לא, איך אומרים, זה לא כמו הרוסים שאהבו את סטלין וראו בסטלין אלוהים, אני לא רואה בביבי אלוהים, ברור שלא, הוא עושה הרבה, הוא עשה הרבה טעויות, אני שוב פעם, אני מסתכל על האדם ואני רואה את השבח שלו ואני מדבר על השבח שלו, ויש כמובן חסרונות, ואפשר לדבר על החסרונות ואפשר להגיד, אני לא אוהב את ביבי בגלל, תגידו מה הטעם שלא אוהבים את ביבי, זה בסדר. אני חייב להגיד שמה שקורה במדינת ישראל היום זה פשוט קטסטרופה. יש פה אדם שמנהיג את העם, ביבי נתניהו, כן? ואנשים שמאמינים במדיניות של ביבי, שמאמינים נגיד בנטייה הימנית נקרא לזה, ומאמינים בערכים של הציונות וערכי דת, הם נגד ביבי. אבל לא בגלל איזה דבר שהם אומרים, עכשיו ביבי הוא קפיטליסט, ואנחנו עכשיו רוצים להכניס את המרקסיזם, אנחנו רוצים להיות מרקסיסטים או קומוניסטים. לא. זה לא שיש איזה, אם אדם שיהיה, רק לא ביבי, אוקיי? בסדר, רק לא ביבי. אוקיי, בסדר, ומדוע, מה הסיבה, מה אתה רוצה? כלומר, הנטייה הזאת לסנוע את ביבי בגלל שהוא ביבי, זוהי הבעיה. אני בעד שאנשים יגידו, אני לא אוהב את ביבי, אני מאמין בקומוניזם. ראיתי כמה טוב היה הקומוניזם בוונזואלה, ברוסיה, בכל מקום בעולם שעשו קומוניזם, אני מאוד אוהב את הקומוניזם בקיובה, כן, קיובה, אין כמו קיובה בעולם, רוצה להביא את קיובה למדינת ישראל, נעשה קומוניזם פה. אני לא מסכים, אבל יש פה איזה היגיון שאדם נגד הקפיטליזם אומר, אני לא בוחר בביבי בגלל שהוא קפיטליסט ואני עכשיו סושליסט. אוקיי, מברוק. אבל זה לא מה שקורה. אנשים שונאים את ביבי, כביבי, הם שונאים אותו, כן? אז כל המאמר, רק לא ביבי, מה זה רק לא ביבי? כלומר, כל דבר אחר, כל אדם אחר, חוץ מביבי זה בסדר. כלומר, זה לא המדיניות, זה האישיות. אוקיי. אז תשאלו, כל אלה שבוחרים נגד ביבי, מתו אתם בוחרים נגד ביבי? התשובה, רק לא ביבי. אבל מה כן? מה אתם כן רוצים? למשל, אנחנו רוצים לעשות שמהיום כולם חייבים לעבוד בשבת. כל המדינה עובדת בשבת, עושים חילול שבת בפרסיה. אוקיי, יש פה איזה היגיון, אני נגד זה כמובן, ואני ברור שאני מתנגד לחלוטין, אבל יש פה איזה היגיון, אדם הוא נגד שאנשים נחים בשבת, זה מאוד קשה, הלא בארצות הברית לא נחים בשבת, או רק שיהיה, זה לא נכון. באירופה לא נחים בשבת, או רק שיהיה, זה לא נכון. כמובן, בכל העולם יש מנוחה בשבת, אבל לא רוצים את זה, בסדר, זה בסדר, לגיטימי. אז הוא אומר, אני נגד ביבי, בגלל שאני רוצה לעשות, שבשבת יהיה יום עבודה. אוקיי, אני יכול להבין את זה, אבל מה שאני לא מבין, או, אולי אני כן מבין, אבל אני לא יכול להזדהות עם השנאה הפתולוגית נגד אדם. אוקיי? יש פה פשוט שנאה. אנחנו נדבר על זה בעוד שנייה. עכשיו, מדברים על הדמוקרטיה במדינת ישראל. איזה דמוקרטיה? כמה ביבי קיבל? כמה כיסאות? 30 כיסאות. האם מישהו קיבל 20 כיסאות? לא. אז איך זה שהוא לא ראש ממשלה? הבנתי. יש עתיד קיבל 17, ביבי קיבל כמעט כפליים. אז איך הוא לא ראש ממשלה? מעניין. אז דמוקרטיה? אני פשוט שואל. עכשיו, לא זו בלבד שביבי קיבל 30 כיסאות, הלא הימין קיבל ניצחון סוחבת, נכון? זה ברור, הלא, אם לוקחים את ביבי ויש עתיד the religious Zionists and all this, ברור שביבי, הימין ניצח. אבל זה לא דמוקרטיה, אוקיי? אז אולי נפסיק לדבר על דמוקרטיה כשאין דמוקרטיה. אם היה דמוקרטיה, ביבי היה בשלטון, וזה בסדר, שוב, אבל אני לא חסיד של ביבי, אני לא רוצה שתבינו אותי, לא אכפת לי על הנושא הזה של ביבי, כן ביבי. אני דווקא, האמת, אני לא בחרתי בביבי בבחירות האחרונות, וזה עניין אישי, זה לגיטימי. אני בחרתי במישהו בגלל מדיניות מסוימת, שאני חשבתי, המדיניות הזאת היא מדיניות טובה. אבל לא חשוב, זה לא העניין. אני פשוט רוצה שתבינו שזה לא דמוקרטיה. אוקיי? כאילו, זהו, let's stop with the bluff. Let's stop pretending, oh, זה ערכי הדמוקרטיה. אנחנו מדינת דמוקרטית. אוקיי, נחמד. אוקיי. אבל אני רוצה עכשיו לקרוא בפניכם את המילים של רבי שלמה אבן ברגה, שמדבר על הצלחתם של ישראל כסיבת נפילתם. כשעם ישראל מצליח, זה מה שגורם לנפילה של עם ישראל.
כי נתגאו אלו על אלו. מה שקורה, המנהיגים, עכשיו שאנחנו מצמיחים, אנחנו כלכלה, אנחנו מעצמה, אז עכשיו כולם מתחילים, כל המנהיגים מתחילים להתגאות. אלו על אלו, כל אחד חושב שהוא יותר טוב מחברו. עד שנפרדו הלבבות מאוד, וזה הגאווה הזאת, שכל אחד חושב, הוא יותר טוב מההוא, הלו יש פה עכשיו מדינה מצליחה, וכל אחד רוצה כאילו לקבל את הקרדיט, נכון? עד שנפרדו הלבבות מאוד, זה קוראים לפירוד לבבות. ומן הגאווה נמשכה ביניהם השנאה. זה פשוט מדהים אותי. רבי שלמה בן ברגע כתב את זה לפני איזה 500 שנה, יותר מ-500 שנה, מור אבא הביא את הציטוט הזה לפני איזה 10 שנים. לא יודע איך מור אבא חשוב להביא דווקא מכל ספר שבט יהודה בפרשה שלך לך, שזה השבוע שבה הקואליציה הזאת היא נקרמה. מור אבא מביא את הציטוט הזה, מעניין, לפני 10 שנים, בכל אופן. ומן הגאווה נמשכה ביניהם שנאה, התחילו לסנוע איש את רעהו, המנהיגים. ומן השנאה, פירוד, והפירוד, עכשיו אם יש שנאה, אז הפירוד מתרחב. רק לא ביבי, אנשים שונאים את ביבי, כן? שונאים אותו. שוב פעם, זה בסדר לסנוע מדיניות, זה לא בסדר לסנוע אישיות, כן? ההבדל בין אדם ומדיניות של אותו אדם. זה לא חשוב. לכל אחד, ואגב, זה גם בסדר לשנוא אדם, לא תשנא את הקרוב לך, זה לא נכון. אבל אם אדם מנהיג מביא מדיניות רעה, אז אני יכול להגיד, אני נגד אותו מנהיג בגלל המדיניות הרעה הזאת, ואני כן יכול להגיד שזה מנהיג רע, זה בסדר. אבל בינתיים ביבי הוא אדם רע בגלל שהוא אדם רע. אבל זה לא שהם יכולים להגיד, אנחנו לא אוהבים שעכשיו משך הזמן שביבי בממשלה כבר אין suicide bombing, זה לאותם מחבלים שנכנסים בכל מקום ומפוצצים את עצמם. כלומר, יש הרבה דברים טובים שביבי כן עשה, נכון? כלומר, חייבים להודות על האמת, אף הרבה שאני לא חסיד שלו, אבל חייבים להודות על האמת, הוא עשה דברים טובים גם בכלכלה, גם הוא עכשיו הקים את מדינת ישראל כמעצמה עולמית, אז צריכים לצאת אוקיי, אבל הם שונאים אותו, הם לא יקנו לו קרדיט, בגלל שזה שנאה. אז זה מראה שזה שנאה, זה לא מדיניות, זה לא שהם שונאים מדיניות, הם שונאים את האדם. אוקיי, בכל אחד מהם היה אומר, כי לא יעתה עשרה רבה, אבל עכשיו אותם אנשים קטנים, למשל בנט שקיבל, מה קיבל אותו אדם עלוב? שבע מנדטים, לעומת 30, מעניין, 7 לעומת 30. אבל כל אחד חושב שהוא צריך להיות ראש ממשלה, הוא צריך להיות ראש ממשלה. וכדי להסתרן אלו על אלו, עכשיו מה האדם שרוצה להיות ראש ממשלה צריך לעשות? שמו ביניהם נוכרים, הם הצטרפו עם הגויים. מה קרה? פה? אותו בנט שהוא כביכול יותר ימני מביבי, כן, הוא ממש ימני. לא כמו ביבי שהוא שמאלני, אבל אותו בנט שהוא יותר ימני מביבי, מה הוא עושה? שמו ביניהם נוכרים, הם השתתפו עם הנוכרים כדי שהם יוכלו לעלות לשלטון. קואליציה עם רעם. וכאשר ידעו הנוכרים מסתוריהם ופירוד לבבם, עכשיו הגויים האלה רואים, שהיהודים שונאים איש את רעהו בשנאה כל כך חזקה, שעכשיו אותו בנט ואותו לפיד וכולם מוכנים לשבת עם הגויים ולא לשבת עם היהודים, לא יכולים להביא 61 מנדטים יהודים, אז הם מביאים את הגויים לעשות עכשיו אחדות איתם. אז מה קורה עם אותם גויים? הם עכשיו כבר לא פוחדים מהם. הוא שם מעליהם ממתם, הם אומרים שהיהודים האלה הם לגמרי, כאילו, פתרק, פתטים. ולא חשבו, איך אומרים, זה לא, זה, מי הם היהודים האלה בכלל? תראו איזה פירוד יש, איזה שנאה, הם צוחקים. ובאו עליהם והפילום, ואחר כך הם עושים מלחמה נגד היהודים, ובר מינן וחס ושלום זה לא יתקיים, והפילום, זה לא יתקיים במדינת ישראל, כך שהוא יציל אותנו. בכל אופן, מוריי ורבותיי, מה שקורה היום במדינת ישראל זה פשוט, זה לא להאמין, זה מתחת לכל ביקורת. אני לא האמנתי שבחיים שלי יהיו מנהיגים ימניים, שעומדים ועושים ברש גלה
אדם שקיבל כמה מנדטים מזעריים, והוא בא ומפיל ראש ממשלה שקיבל 30 נגד 7, כאילו איפה ההיגיון בכלל, כן? וכדי להפיל את הראש ממשלה, שכולם בחרו באותו ראש ממשלה ולא באותו אדם קטן, כן, הוא מתחבר עם הגויים, מתחבר עם הגויים כדי לעשות זאת. עכשיו, אני יותר מכבד את מרץ, אבל פי שאני מתנגד למדיניות שלהם לחלוטין, אבל מרץ לעולם לא תשב עם שס. כלומר, יש להם איזושהי מצפון, לדעתי מצפון עקומה, ממש עקומה, הם רוצים לקחת חיילים ולשים אותם בבית משפט בינלאומי בהאג, ממש מתנגד, אני חושב שזה פשע לאומי, אבל לפחות יש להם את הנאמנות לבוחרים שלהם ולערכים שלהם. אני יותר מכבד גם את לפיד, אותו דבר, הוא לא יושב עם שס, הוא לא מוכן לשבת עם שס, לא, למה? יש לו איזה מצפון, יש לו איזה מעניין שאצלנו, אצל הדתיים, יש אנשים שאין להם ערכים, שאין להם מצפון, הכל זה אני רוצה להיות ראש ממשלה, בכל מחיר, אני כל כך שונא את ההוא, ואני יודע שאני יותר טוב מההוא, שאני רוצה להיות ראש ממשלה, ואין לי ערכים, אין לי מצפון, אז אני אתחבר עם הגויים, שעכשיו הגויים יראו מי זה היהודים האלו, בר מינן, שאני אגיד, שלא יתקיים סוף הפסקה הזאת, שלא יתקיים. היא רצון שבאמת הקדוש ברוך הוא ייתן לנו מנהיגים טובים, אבל אנחנו חייבים לחזור בתשובה פוליטית, ולהבין, רוב הפוליטיקאים במדינת ישראל הם מושחתים עד היסוד בה. זה האמת, כדאי להבין את זה. רוב, מרץ, לא שם בכלל, בכלל הדבר הזה, בגלל ששוב, יש להם את הערכים הרעים והגורים שלהם, אבל יש להם ערכים. אותו דבר הייתי אומר גם על המפלגות הערביות. הם מעניין אותנו, אותם הערבים. אבל המפלגות שכאילו נאמנות, סליחה, לציונות, וגם המפלגות הדתיות, אותו דבר, הכל זה פוליטיקה, לא אכפת להם על העם, לא אכפת להם על בוחר, אכפת להם על הכסף שמקבלים לכיס. מורי ורבותיי, חייבים לחזור בתשובה פוליטית, להבין מי הם האנשים האלה, ולהתפלל לקדוש ברוך הוא שייתן לנו מנהיגים ראויים, מנהיגים משכילים, מנהיגים שיכולים להנהיג את העם בצורה נכונה. זה כל כך חשוב, זה הצעד הבא בגאולה. הצעד הבא בגאולה זה שאלה השיבה שופטנו כבראשונה ויעשה נקודת אכילה, וכן יהיה לעשות מלמר בן.